היי, כאן מיכל מעולם סרוג. היום נלמד לעשות טבעת קסם מעט מורכבת. היתרון שלה הוא שהיא לא נפתחת. זאת אומרת, ברגע שנצמצם אותה, העיגול יישאר סגור ולא ייפתח. אז נתחיל. אני לוקחת את החוט הקצר, מניחה אותו מסביב לאמה ומסובבת פעמיים. 1, 2. מעבירה אותו מתחת לאצבע, מאחורי האמה, ותופסת עם הקמיצה והאגודל. אוקיי? עכשיו אני לוקחת את המסרגה ומכניסה אותה מתחת לשלוש הלולאות שיש לי על האצבע. זאת אומרת, שתי הלולאות והחוט הקצר, גם מתחתיו. אני מכניסה אותה מתחת לשלושת הלולאות. לוקחת את המסרגה מסביב לחוט ומושכת אותו, ושוב לוקחת את החוט וסוגרת. עכשיו יש לי כאן שתי לולאות ואת הסוגר שלהם. בתוך הלולאות האלה אני סורגת את העמודים, חצאי עמודים, מה שאני צריכה לתחילת הפרויקט. במקרה הזה אני אסרוג חצאי עמודים. אם הייתי סורגת עמודים, הייתי מעלה עכשיו עיני שרשרת כדי לתת גובה. עכשיו אני אסרוג חצאי עמודים. אני נכנסת לתוך השרשרת, סורגת מסביב את מספר העיניים שאני צריכה. במקרה הזה אני סורגת עם חצאי עמודים, אז 6 מספיק. אם הייתי עושה עמודים, הייתי יכולה לעשות 10. הגעתי למספר העיניים שאני צריכה. אני מסתכלת על שני החוטים כאן, מושכת מעט את החוט ובודקת איזה מהם נמתח. את החוט שנמתח אני תופסת, מחזיקה את העמודים חזק ומושכת אותו עד הסוף. עכשיו אני לוקחת את החוט הקצר ומושכת אותו עד הסוף. אוקיי, קיבלתי עיגול של טבעת הקסם שלא ייפתח. הסיבוב הזה יישאר נעול לאורך כל הזמן. אני יכולה אפילו לגזור את החוט והוא לא ישתחרר לי. אני ממשיכה וסוגרת בלולה האחורית של העין הראשונה עם עין שטוחה, וממשיכה לסרוג את השטיח. שיהיה בהצלחה.